מתי בפעם האחרונה ערכתם טסט לקרן ההשתלמות ולקרן הפנסיה שלכם? אמנם לא מדובר ברכב שלנו, אבל חשוב לבצע בדיקה תקופתית של החסכונות הפנסיונים והפיננסיים של כל אחד ואחת מאיתנו, לפחות אחת לשנה. הבדיקה צריכה לכלול את הפרמטרים הבאים. אחת, רציפות ההפקדות החודשיות. עלינו לבדוק את פירוט ההפקדות החודשיות, כפי שהן מופיעות בדוח השנתי שקיבלנו מקרן הפנסיה או מקרן ההשתלמות, ולהשוות אותן לסכומים המופיעים בתלושי השכר החודשיים שלנו. תתפלו לשמוע, אבל לא פעם קיימות שגיאות הבאות לידי ביטוי בסכומי הפקדות נמוכים מדי או בחוסר רציפות של אותן הפקדות. הדבר נובע מכשלים טכניים ותפעוליים, אולם עלינו לעקוב ולבקר אחר ההפקדות הנ"ל. 2. מי הם הגופים המנהלים עבורנו את הקרנות? לכאורה מדובר בעובדה טריוויאלית, אולם אני נתקל מדי שבוע בחוסכים ובחוסכות אשר אינם יודעים כלל לנקוב בשם הגוף המנהל את הכספים. עובדה זאת עלולה להביא למצב שבו חסכונותינו מנוהלים על ידי בית השקעות או חברת ביטוח, אשר באופן עקבי מניבים תשואות חסר אל מול השוק. 3. מהו מסלול ההשקעה בו אנו נמצאים? כפי שציינתי בעבר, קיימת חשיבות דרמטית לבחירת והתאמת מסלול ההשקעה האופטימלי עבורנו, כל זאת בהתחשב בגיל שלנו, במצבנו המשפחתי וברמת החשיפה המנייתית הקיימת בכל ההשקעות הפיננסיות שלנו. 4. דמי ניהול. גם כאן עלינו להיות ערים לסכומים אותם אנו משלמים בגין ניהול הכספים. בהקשר זה יש לציין כי דמי הניהול מורכבים משלושה חלקים. דמי ניהול מצבירה, דמי ניהול מהפקדות, אשר רלוונטיים בעיקר בקרנות הפנסיה, ודמי ניהול הוצאות ישירות. לעתים אנו נהנים מדמי ניהול מוזלים, המוגבלים בתקופת ההנחה, ולכן עלינו להיות ערים למועד סיום ההטבה ולדאוג להטבה חדשה. 5. מהי התשואה אותה השיג מנהל ההשקעות עבורנו בשנה החולפת? בחינת התשואה צריכה לכלול שני מרכיבים. האחד, השוואת התשואה של הגוף המנהל את הכספים מול גופים אחרים הקיימים בשוק. השני, השוואת תשואות הקרן שלנו מול מדדי איגרות החוב ומדדי המניות באותה שנה. בדיקה ובקרה תקופתית זו נחוצות והכרחיות לצורך שמירה על הכספים עליהם חסכנו ועמלנו כל השנים, ובדיוק כפי שהרכב שלנו צריך לעבור טסט, כך גם החסכונות הפיננסיים שלנו צריכים להיות מותאמים ומדויקים על פי מידותינו.